ומזל טוב! כמנהג חסידים, את חגיגת דבר המצווה אנחנו פותחים בהקראת המכתב של הרבי. הנה יראת שם השם ישבורך, אשר מבין 13 למי 13 והקודו ישבורנו, הצילנו, מנדל, אני שאלתי אותו, איפה אתה רוצה לעשות הנחת תפילין, ב-770 או בקהילה? אז הוא אמר, הרי אני שליח, אני נשאר בארץ. נו, איי, אמי אלם, איי, איי, אלם. תפילין, רבי לעזר אימר, אמרו ישרף נגש בו, מבין השאי לא, רוצים אני מתגיע בתרו יומם ולילה. לנו נשאר רק לאחל שתשגשג מעלה מעלה בעזרת הקן, תוסיף עוד מצוות, תקבל עוד החלטות טובות, תלמד בשקידה והתמדה ותצליח לעבוד על כל מידה. מוכנים? והעיקר כל התנאים והם רואים את תלמידים חכמים ויעמוד לי ולזרי ושאלות עמוד מן התורה מפי כל אחד לכל כולנו בשמחה